על מגוונו, צהל עדיין סופג אבדות. זה רובץ כבד על הלב. הוויכוח הציבורי מתעצם. כי האדמה שם בוערת. הגנרל המצולק והמצולש ביותר בצהל, בתוך הבוץ הלבנוני. הערב החמישי, חיים יבין, חמישי, שידורי קשת, טלוויזיה מספר. אמירם לוין בלבנון על הנסיגה ועל צאלים, והבעלה ליופי. כמה מוכנים היום בני הנוער לשלם כדי להיות יפים? הוא נחשף לתקשורת מעט, אבל פליטות הפה שלו עוררו תמיד רעש וצלצולים. כי הוא ממלא תפקיד בלתי אפשרי, ניהול המלחמה בלבנון. רק לאחרונה סערו הרוחות כאשר צוטט, כנראה בצורה מסולפת, שהוא בעד נסיגה חד צדדית מלבנון. אמירם לוין, אלוף פיקוד הצפון, מיהר להכחיש. אבל משהו מזה בכל זאת נשאר. השם לוין חזר ועלה לכותרות השבוע, כאשר רעייתו רחל הצטרפה במוצהר לארגון ארבע אמהות, והוויכוח התחדש. לצאת או לא לצאת, והאם מותר שלנשות הקצינים תהיה דעה עצמאית, והאם הוויכוח הציבורי מחליש אותנו או מחזק. לראשונה אנחנו מפגישים הערב את רחל בן דור, המנהיגה והיוזמת של ארגון ארבע אמהות, פנים אל פנים עם אמירם לוין בלשכתו. לא לטעות, לוין הוא בעד ויכוח ציבורי גלוי בשאלה הזאת, והוא לא חושש שזה ישפיע על צהל. בינתיים הוא שואף לצמצם את האבדות על ידי הגבלת תנועות החיילים, פחות מחליות מים למוצבים, פחות יציאות הביתה, לשמור על החיילים. אמא שלכם והחברה שלכם תקבל אתכם מסריח, שתקבל אתכם על הרגליים ולא...